אני מחליף כאן את הרב גיא שטסנו ביחד לכנס. הרב גיא... הוא תעשו! אני מתלהב מהרעיון והוא החליט לטוס עוד פעם, כנראה באמת מאוד מצא חן בין הטיסה הזאת. ואנחנו הקמנו לפני 4 שנים את בית המדרש הקהילתי, והגשנו בקשה ליוספרה להציג את זה בכנס, ובאמת הם קיבלו את הבקשה והם הזמינו אותנו להציג את זה, ובאמת הצגנו את זה שם. ביום האחרון של הכנס היה יום בינלאומי של תוכניות שונות ברחבי העולם. מתי שאתם הלכתם לראות את התוכניות בשטח, היה יום של כל מיני תוכניות שונות בעולם. ובאמת אנחנו, הרב גיא ואני, הצגנו ביחד את התוכנית של הבית מדרש, אבל לא על זה אני רוצה לדבר. אני מפעיל שירותים של תעסוקה נתמכת כבר כמה שנים באזור ירושלים, עכשיו התחילה מזמן גם באזור המרכז, ואותי מאוד עניין לשמוע על התעסוקה הנתמכת, איך זה הולך. ואני אסביר. כולנו הלכנו לזה להרצאה. עבורי זה היה כנס ראשון, כנס מקצועי ראשון שהגעתי לשם, באמת היה חוויה יוצאת דופן, חוויה מאוד מעניינת, אבל בעיקר הייתי סקרן. זאת אומרת, אני כבר כמה שנים עובד בתחום התעסוקה הנתמכת, עובד שטח לכל דבר, זאת אומרת, רץ ממעסיק למעסיק, משנה כל הזמן אסטרטגיות ולא אולי ככה יתכנסו עוד אנשים לתעסוקה, ועכשיו שיניתי לגמרי ולפני זה, ומנסה כל מיני כיוונים לראות איך אפשר לשלב יותר ויותר אנשים במעגל התעסוקה. ובדי פעם אני גם מנסה ככה לקרוא מאמרים ופה שוכחים וכל הדברים האלה, אבל אני לא איזה חיית אקדמיה שככה חי את המחקרים, ולכן עבורי היה מאוד מאוד מסקרן בכל החוברת שהביאו לפני זה, כל פעם שהיה משהו עם תעסוקה נתמכת אמרתי ש... אני אתמקד בכנס הזה בתעסוקה הנתמכת. והתמזל מזלי והיה בערב הראשון, היה באוניברסיטת בוסטון, היה איזה פרידה מאנטוני, מביל אנטוני, והרב גיא, זה שנמצא איתי ביחד, ככה הפעיל את החוצפה הישראלית ונדחפנו איכשהו לטקס סיום, למסיבת סיום שעשו לביל אנטוני בבוסטון אוניברסיטי. היה שושו שהוא נסע מחליף את פיקו? עוד לא, בטח הגיע. ותוך כדי ככה כל השמפניה וכל הנשנושים וכל הדברים האלה, הציגו לנו, שאני תכירו, זה גרי בון. אז התחלנו ככה לדבר איתו. וסיפרנו, אני ככה... תסביר מי זה גרי בון. גרי בון, איפשהו הגורו של התעסוקה הנתמכת. אני חושב שזו ההגדרה הכי... הוא חוקר... ומוציא מאמרים ופיתח משהו שאני, בדיוק על זה אני רוצה לבוא ולדבר. אבל הוא אני חושב שהוא עושה עשרות... הוא איש אקדמיה, לא איש מחקרי, לא, הכל אצלו מחקרי לחלוטין, אבל זה לא רק אקדמיה, זאת אומרת, התוכנית שהוא, האייפאס, מה שהוא מעביר, זה או המודל שהוא בנה, או הכללים שהוא בנה, הם כלים שמנחים ככה הרבה מקומות שמשתמשים בתוכנית הזאת, ואני כבר יבוא לספר לכם על זה. אז תוך כדי שהוא מנשנש ככה, אני ככה עומד ומדבר איתו, אני חושב שקשקשתי את זה לב עכשיו, אמרתי לו, אני עובד בתעסוקה נתמכת בישראל, וקראתי כמה מאמרים שלך, אז הוא אומר, נו, איך הולך? תספר לי מה קשה לכם, מה הולך? ואז הוא שואל אותי, מה אחוזי השמה אצלך? אז אמרתי לו, תשמע, אני מפעיל שירות די קטן, אני עובד רק בירושלים, טוב, אני מגיע 75% השמה, 75% השמה, איך אתה מודד את זה? אז אמרתי, אני מודד כל חודש, זאת אומרת, כל מי שעובד באותו חודש נכנס באחוזים, כל מי שלא עובד באותו חודש, הוא לא נכנס לאחוזים, ולא הבנתי בדיוק את השאלה רק אחר כך ששמעתי את ההרצאה שלו, הבנתי ששיטות המדידה בין תוכנית לתוכנית הן שונות. זאת אומרת, אצלהם בתוכנית הם מחלקים את זה לרבעונים, זאת אומרת, כל 3 חודשים בעבורם, בן אדם שעבד ברבעון, זאת אומרת, כל 3 חודשים, אפילו יום אחד, הם מכניסים אותו לסטטיסטיקה בתור עובד. אצלנו בארץ זה קצת שונה. והייתה שיחה מאוד מאוד מעניינת, ואז הוא אמר, מחר אני מרצה ב... לא זוכר איפה הוא אמר, ובכנס כמובן, אז תגיע, אמרתי לו, כן, כבר סימנתי את זה, ובאמת נכנסתי... זה היה יום ככה עד 4 אחרי צהריים, ואני חושב שזה היה מרתק. והוא שבר כמה מיתוסים,
וכמה דברים עבורי, בעיקר אני, חשוב לי לשתף אתכם עם ההרגשה שיצאתי עם חיוך ענק על הפנים. זאת אומרת, באותו יום, ב-4 אחרי צהריים שהכל נגמר, ישבתי ככה עם עצמי ואמרתי, וואלה, אני עובד בסדר גמור. כאילו, אני עובד אחלה, שמעתי את העקרונות, שמעתי את כל הדברים האלה, ובקומות אחרים עובדים כמובן אולי בצורה פה ושם טיפה שונה, אבל ההרגשה שלי הייתה הרגשה טובה, זאת אומרת, בלי כל המחקרים וכל הדברים האלה, זאת אומרת, בצורה די אינסטינקטיבית או עם קריאת מאמרים די מינימלית, כן, שיטת העבודה מאוד מאוד דומה. ולי חשוב לשתף אתכם כאן עם, עם העקרונות של השיטה של, של גרי בונד. זה תוכנית שמופעלת ברחבי ארצות הברית, יש כל מיני מדדים לבדיקה, והרעיון שלה אומר ככה, דבר ראשון, וזה איזה משהו שזה היה הזעזוע הראשון שאותי ככה זה יזע, שהוא לא מאמין בהכנה לתעסוקה. זאת אומרת, זה לא מוכיח את עצמו. הוא מדבר מחקרית, הכנה לתעסוקה זה לא מוכיח את עצמו. אין פה מה לדבר בכלל, זאת אומרת, הוא בא ואומר את זה בצורה מאוד מוחלטת ואני קצת הופתעתי. מה נכנסת לך את הכנה לתעסוקה? כל הרצף התעסוקתי. גם מיומנויות, כל הקטע של מפעל מוגן אולי לפני זה, במועדון, אולי קבוצות, אולי לתת להם קודם חצי שנה של להכין אותם כדי שידעו להגיע בזמן ורק אחר כך. נגיד כמו תעסוקה מעברית, למה? כן, כל הרצף של זה לא מבחינתו, מבחינה מחקרית, כשאני אומר מבחינתו, זה מבוסס, זה אבידנט, בדיוק. להכניס את המשך יום מהר לה... לזרוק אנשים למים, לזרוק אנשים למים, וזה עבורי, זאת אומרת, היה איזה מין זעזוע ראשון, רגע, זאת אומרת, אז כל מה שעושים כאן, כל הפרויקטים של המועדונים, המועדונים אולי פחות, אבל המפעלים המוגנים, וכל הדברים האלה, וכל העוד צעד לפני, ועוד תחנה, פשוט לא מוכיחים את עצמם. זה גם המרכזי שיקום כן. חלק של הלולו? כן. במיוחד. כל מה שמתעסק, לא לקטע של לימוד מקצוע, אבל כל מה שמתעסק על ללמוד על עולם העבודה, לא בתוך עולם העבודה, לא רלוונטי. כישורי חיים, כל הדברים. כל המכינות למיניהם, ש... אוקיי, אז לא, זה לא, מה כן? לחלוטין זה לא... מה כן? לתעסוקה נתמכת ישר, ללא שום הכנה מוקדמת. אוקיי, ועם איזה ליווי בתעסוקה? הליווי גם מגיע, כי זה ליווי, כי זה דבר שכן הוא נוגע כאן, אבל הוא בא עיקרון יסוד שרוב האנשים שמתמודדים קושי נפשי רוצים ויכולים חד וחלק לעבוד בתעסוקה בשוק החופשי, והכוונה בתעסוקה בשוק החופשי, כמובן, בשכר מינימום ומעלה, הוא לא מדבר כאן על עבודות, אם אני משווה את זה לארץ, שלוקחים חבר'ה ואומרים להם, בואו תעבדו בסופר, תקבלו 12 שקל לשעה. אין שם כזה דבר, אין שכר מינימום מותם שם, אין כזה דבר. אני לא יודע אם אין שם שכר מינימום, הוא מדבר במודל שלו על עבודה תחרותית לכל דבר, זאת אומרת, מה זה נשאר, שכר מינימום ומעלה, לא נכנס בכלל לסטטיסטיקות או בכלל לחשיבה, עבודה שהיא לא תחרותית לכל דבר, כמו שיש בשוק החופשי לכל דבר. העובדים הם עובדים רגילים לכל דבר, עבודה לא זמנית, לא מדובר על חודש או משהו כזה שהם לוקחים איזה פרויקט אלא לאור לא הזמן. עונתי. לא עונתי, אלא משהו... אלא אם אתה מתחרה על עבודה עונתית עם עובד אחר, נניח אם יש... מקום נופש, וכולם באים לעבוד באותו זמן. אם זה עבודה בשוק החופשי והיא עבודה תחרותית, זה לגיטימי, אבל... בואו נלך להרוס לעבוד בקריסטים. כן. עוד משהו שמאוד חשוב אצלו, שהתעסוקה נתמכת, בטוח לכל מי שרוצה. זאת אומרת, אם מישהו בא... לא, לא, ואני חושב שזה חשוב. שאין אף אחד שדוחים אותו, כאילו כל מי שבא... נותנים את הצ'אנס, נותנים את הצ'אנס. זאת אומרת, זה לא בהכרח שכל מי שמגיע ייכנס להשתלב בעבודה, אבל כל מי שבא ואומר רוצה אני, קדימה. אבל הוא יכול להשתלב בתוכנית שתעסוקה נתמכת, הוא לא צריך שמישהו יאשר לו והוא יעבור דרך מעברה. לא, בדיוק על זה הוא מדבר, על הרצף שמכשיל אנשים. כן. על הרצף שגורם לאנשים האטה במוטיבציה ונשירה של אנשים, הוא דיבר על זה שם בפירוש, והוא לא מאמין בזה. הוא אומר, כל מי שרוצה להגיע לתעסוקה נתמכת, פשוט שיגיע לתעסוקה נתמכת, שיתחיל מהתעסוקה הנתמכת.
זאת אומרת, גם אם זה אנשים עם עבר פלילי, גם אם זה אנשים עם תחלואה כפולה, גם אם זה אנשים שלנו נראה עם, לא יודע, כמי שעושה את האינטקים או משהו, כבעלי סיכוי נמוך להשתלב בתעסוקה בשוק החופשי, אתה לא זה שקובע. בן אדם בא ואומר שהוא רוצה להצטרף לתעסוקה בשוק החופשי, קדימה, שיתחיל את התהליך. המודל הוא באמת להתחיל ולחפש עבודה כמה שיותר מהר. לא להתחיל עם מערך, עם כל מיני חודש הכנה או שבועיים כאלה, או פשוט מפגש או שתיים של היכרות, מיקוד הצרכים בהתאם לבן אדם עצמו, זאת אומרת, לא לבוא עם איזו עסקת חבילה של רק רגע, יש פה חנות נעליים מצוינת שמחפשת איזה עובד, אלא לבוא ולהגיד לו, מה, תגיד במה אתה רוצה, מה הכיוונים שלך, ולפי הכיוונים שלך אנחנו נצא ונתחיל לעבוד, נתחיל לחפש בתעסוקה בשוק החופשי, הדגש הוא להתחיל לחפש כמה שיותר מהר עם הכיוונים של הבן אדם. אז בעצם הוא שם דגש פה על רצון הבן אדם, כאשר אנחנו יודעים שכשאנחנו משווים אנשים בחוץ, אנחנו הולכים לחשבון את הרצון, את היכולות, את האינטגרציה של שני הדברים האלה. אז אוקיי, אז הוא דיבר על רצון. אולי תגיד את כל העקרונות על הסוף. העקרונות זה פתוח לכל מי שרוצה לעבוד. בן אדם יכול להגיד, אוקיי, אני רוצה, אבל אם הוא לא מסוגל לשבת 5 דקות ולעשות את העבודה, כניסה את הסיכוי שלו נמוך וכו' וכו', אז מה קורה? הוא לא בא ואומר, אני חושב שהרעיון הוא לבוא ולשקף את המציאות כמו שהיא בשוק החופשי. זאת אומרת, הוא לא בא ואומר, כל מי שיגיע לכאן או ייכנס למשרדים, שם, ישתלב בשוק התעסוקה החופשית. הוא בא ואומר, דבר ראשון שהולכים לפי הרצונות, לא לפי היכולות. כי יכולות זה דבר שאולי אני יכול לחשוב שהוא לא מתאים ויש בזה הרבה הפתעות, ואני יכול להגיד לך שמהניסיון הקטן שלי אני יכול להתחבר לזה לגמרי, יש הפתעות מכיוונים שקשה מאוד לצפות את זה, הוא מתחבר לרצונות של הבן אדם. אבל הבן אדם לא מסוגל, הוא רוצה. בן אדם בדרך כלל לא רוצה משהו לא מסוגל. בן אדם בדרך כלל, שנייה, לא, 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 אני אגיד משהו כאילו שהוא מבוסס, לא חבר לי. הוא גם מדבר, ואולי זו התשובה, על החיבור בין באמת המסוגלות לבין היכולת מבחינת החלק אחר. שאנשים בדרך כלל לא מבקשים להיות טייסים אם הם לא מסוגלים להיות טייסים. הם מבקשים הרבה פעמים דברים שאנחנו לא חושבים שהם יכולים, או שאין את ההתאמות המתאימות בשביל שהם יכולים. ואז מתי שהבן אדם מבקש להיות, גם אם נראה לנו שהוא מאוד לא מסוגל מבחינת הסובייקטיבית שלנו להיות פקיד בבנק, אז צריך לתת לו את ההתאמות המתאימות כדי להיות הרבה פעמים פקיד בבנק. האם ואז ההתאמות המתאימות? אני אקריא את כל העקרונות ונוגמת של ההתאמות. השאלה היא בכלל אבסורדית. מכיוון שאם אנשים רוצים לעבוד, והם יכולים לעבוד, למה הם צריכים תעסוקה להתאמות? אם הם רוצים לעבוד ויכולים לעבוד, שילכו לעבוד. נכון. לכן אנשים שיקשו לתעסוקה להתאמות, הם רוצים לעבוד, אבל אין את המסוגלות. המסוגלות התעסוקה נתמכת כשהם בעבודה אמור לתת להם את הפיתוח של המסוגלות. ברגע שאנשים באים עם רצון, אפשר לפתח יותר את המסוגלות. זה הרעיון. הבעיה שאומרים לאנשים, אם אתה רוצה ללכת לשוק החופשי, קודם כל תלך למפעל המוגן, או תלך למחקז השיקומי, או תלך לאבחון כזה או אחר. קודם כל תפתח את המסוגלות. זה מה שגרי בונדס אומר, צריך להימנע מזה, צריך לתת לאדם מהר ככל שאפשר להגיע לשוק החופשי, ויש לתעסוקה נראה כלים לפתח את המסוגלות כשאדם נמצא בעמדה של רצון. אבל לא רק את המסוגלות של האדם, אלא גם את המסוגלות של הסביבת עבודה שלו. להתאים. להתאים את הסביבה לאדם, ולא רק את האדם לסביבה. כדי להקדים את המאוחר, אני אקריא את העקרונות הבסיסיים, כי אני חושב שכל עיקרון פה זה 7 עקרונות או 8 עקרונות, פתוח לכל מי שרוצה לעבוד, תעסוקה תחרותית, חיפוש עבודה מהיר, עבודת חיפוש סיסטמטית ומתפתחת, בחינה של הלקוח, תמיכה מתמשכת, וזה שיתוף פעולה עם הטיפול, שזה גם בלתיים בכל התהליך. אז תמיכה מתמשכת, איזו אופן אולי יש לתמיכה? הוא לא, אני לא יודע בדיוק איזה הגדרות יש לו לתמיכה, אני אגיד כאן עוד מעט לדוגמה מה היחס של עובדי השמה ללקוח, וזה יכול להעיד גם על התמיכה, וזה משתנה בין ההתחלה לבין ההמשך. והדבר האחרון זה בדיקת רווח והפסד. עבודת חיפוש סיסטמטית ומתפתחת, חלק מהכוונה ואחד הדברים שהוא אמר שם, שגם אם בן אדם בא ואומר שלדוגמה הוא רוצה, ונתת את הדוגמה של לעבוד כפקיד בבנק או משהו כזה,
המטרה שהוא יתחיל לעבוד גם, זאת אומרת, וגם אם הוא יתחיל לעבוד לא בתור פקיד בבנק, אלא בתור משהו אחר, ואיפשהו באופק יהיה, כן, בוא תעבוד בתור, בוא נתכונן לקראת, או בוא נכין את הדברים האלה, עצם העובדה שהוא כבר עובד, זה ההישג. התמיכה המתמשכת, יש את הקריטריונים בתוכנית בדיוק, איך תוכלים, היחס שלהם, זה יחס של 1:18, זאת אומרת, זה בסמה, על כל 18 חבר'ה שהוא מלווה בכל התהליך למשרה מלאה. אני חושב ש... השאלה היא פה, כמה זמן הם מקבלים את הליווי, לא כמה... לא, אפשר, לא, כן, אבל אפשר לעשות פחות או יותר את היחס. אם עובד השמה במשרה מלאה מקבל 18 חבר'ה ללוות, אז אני חושב שזה פחות או יותר פי שתיים, וזה במקרים טובים, של מה שקורה היום בארץ. זאת אומרת, שאם היום לעובד השמה יש, נגיד, שעה בשבוע, או אני לא אתפס אותי על המילה, אז פה יש את ה... שעתיים בשבוע שיש לפחות להשקיע, זה מאוד משתנה בין התחלה, אחרי מתי שהוא מתחיל את העבודה או בשלב יותר מתקדם. דובר גם על הנושא של החשיפה, של האם לחשוף את ההתמודדות כן, וזה הייתה הרצאה מסוג שונה, כאילו עם מישהו אחר, אבל כמובן כאן שזו החלטה של הבחור עצמו, האם הוא מעוניין לחשוף את ההתמודדות שלו, וזה טקטיקה טיפה שונה, זאת אומרת, ברגע שה... בחור או הבחורה שמגיעים כן חושפים את ההתמודדות, אז לך יש אינטראקציה מלאה מול המעסיק, ואתה יכול לבוא ולהגיד אני מלווה את הבחור הזה או משהו כזה, וברגע שהוא לא רוצה לחשוף, הליווי נעשה צעד או שני צעדים מאחורה, בלי לבוא ולבקר במקום העבודה או בדברים האלה. עוד דבר מאוד מעניין שהוא אמר, שהם בודקים במודל הזה, כאילו כחלק מהעקרונות, שהם דורשים מעובדי השמה 65% מהזמן להיות בחוץ, להיות בשטח, לא להיות במשרד. ו-35% מהזמן לשבת במשרד. ואני מנסה להשוות את זה לצוות שככה שאנחנו עובדים ביחד, אנחנו לא מגיעים לאחוזים האלה, אבל עצם העובדה שהם הגיעו לרזולוציה של לבוא ולבדוק מה משך הזמן שבאמת עובד צריך להיות במשרד, ומה משך הזמן שעובד צריך להיות בחוץ, אני חושב שזה יפה. יצא לי גם לראות בלוס אנג'לס, אחר כך קפצתי עם הרב גיא ללוס אנג'לס עם דוקטור רון שור, קפצנו גם את אחד השירותים די מקבילים לכם, די כוללנים כאלה. כך קפיצה, זה כמה שעות תסלו כתוב. ובאמת, אנחנו הלכנו לשם, אז דוקטור רון שור הלך לבדוק את כל הנושא של התזונה או משהו כזה, כי הוא הביא גם הרצאה בנושא של תזונה וכל הדברים האלה. גיא הלך לכל הקטע של ההשכלה, והיה שם פיר סופורט מאוד יפה, והוא ישב שם, ואני כמובן שאלתי איפה זאתי, או מי אחראי על התעסוקה הנתמכת, וישבתי איתה, וזה הנקודות שאני רוצה באמת לסיים בהן, כי רשמתי לי כאן כמה דברים מאוד מרכזיים. ואז ישבתי מי שאחראית את זה, ואמרתי לה, תעצרי אותי ברגע שאני אולי חוצה את הגבול ושואל שאלות יותר מדי, חטטניות, אבל גם אני מפעיל שירות של תעסוקה נתמכת, וחשוב לי לדעת כמה זמן עובדים לדוגמה מחזיקים אצלך מעמד. כאילו, יש תחלופה, אפרופו מה שבאמת... מה נתן על זה מידע? מה זה מחזיקים מעמד איפה? באותו מקום? העובדים, כן, עובדי השמה, מה משך הזמן שעובדי השמה? לא, לא, אני דיברתי, אחד מהשאלות ששאלתי אותה, מה משך הזמן שעובדי השמה מחזיקים? עובד השמה חדש שנכנס, מה תהליך החניכה שאתם עושים לו? מה הגדרות התפקיד, אפרופו מה שאתה דיברת, שאתם דורשים לעובד השמה? כי פה בארץ זה פתוח לכל מי ש... ואחד הדברים הבאמת יפים שהיו שם, זה שבכניסה, ואני לא יודע אם ראיתם את זה, שבכניסה לכל שירות יש איזה מסמך כזה שהוא אחיד לכל השירותים, שהוא חייב, והם חייבים לשים את זה, שהוא משקף את כל התוצאות של השנה הקודמת. זאת אומרת, היה שם את כל התוצאות של 2010, זאת אומרת, זה היה בכניסה לתעסוקה, מה אחוז ההשמות שהם עשו, מה משך הזמן הממוצע של... וזה המדינה חייבה אותם לבוא ולעשות. זאת אומרת, יש כאן שקיפות מלאה בנותני השירותים למה... ברמה שהם נותנים, זאת אומרת, ומה שהיה מצחיק שם, שאחוזי ההשמה, מה היו אחוזי ההשמה שלהם? 130%. שוב, שאלה איך אתה מודד את זה? אז זהו, אחוזי ההשמה היו 130%. אז אני אמרתי, תשמעי, אמנם לא למדתי הרבה סטטיסטיקה, אבל 130% כאילו... אז היא אמרה שהשיטה שלהם
שהם מקבלים מהמדינה, הם מחויבים, לדוגמה, להשים 90% בעבודה. לא משנה כמה אנשים מגיעים לעבודה, והם הצליחו להשים 130 אנשים, אז זה הגיע ל... או 140 אנשים, וזה הגיע ל-130%. אבל שאלתי אותם, מכמה? מה זה אפשר? תוך כמה אנשים? לא, זה פחות... מתוך 500 איש פחות או יותר הם הצליחו, מתוך 470, אני לא זוכר אם הגיעו. 470 זה אנשים שרשומים בדוגמה. מתוך 470 שהגיעו לפרויקט התעסוקה, שהתחילו את פרויקט התעסוקה, הצליחו להשתלב. אז היה שם, היו שם הנתונים של... גם אבל גרי בונד גם אמר שאחוז ההצלחה של ההשמה, של בן אדם שברבעון, אני מזכיר לכם שאודי אמר שברבעון מספיק שנה לעבור עוד יום אחד, זה היה איזה 40% או 39% אחוזי השמה, וזה עוד איזה משהו. וזה כאילו הצלחה. להצדיק תיאוריה. יש פה פלונטר, יש פה פלונטר. כי מצד אחד, מה שאני ראיתי בשירותים שם, סדר, ואני חושב שכולם ראו את זה, וגם בני דיבר על זה, זאת אומרת, כששאלתי אותה, עובד חדש שמגיע, איך אתם חולפים אותו, היא מוציאה לי קיט. הנה, בוא תראה איך זה קיט חניכה לעובד בהשמה, ומה קורה בסיטואציה כזאת, עוד איזה, הכל אצלהם מאוד מוזנה, מאוד מאוד מסודר, ובצורה אמיתית, אצלנו בארץ זה חסר, זאת אומרת, כל שירות תעסוקה עובד עם המון המון כוונות טובות, עם המון רצון טוב, אבל כל אחד מפתח את הדרך הייחודית שלו והוא מתחיל את זה. שורה תחתונה שמסתכלים על אחוזי השמה בארץ מול ארצות הברית, אנחנו מכניסים אותה לכיס הקטן. זאת אומרת, אין מה להשאיר. אבל גם בארץ שירות של תעסוקה נתמכת, נחשב אולי לשירות מאוד מתקדם מבחינת הרמת אולי השיקום וההחלמה, אבל זה עדיין שירות שאני חושבת סטטיסטית הוא נמוך. נכון, יותר, אין ספק, רוב השירות של מוגנים בארץ, אבל אני מדבר ספציפית על השירות של התעסוקה. לא, אני כאילו חושבת, הוא נתן לך את התשובות, נתן לכם את התשובות, למה זה לא, זה הרי הכי טוב שיכול להיות, למה זה לא מצליח ב-100%, 90%? אבל לא יודע, המספרים... אני לא חושב שיש 100%, אני לא חושב ש... לא, זהו, סתם זרקתי 100, אבל באמת, למה זה לא יותר מצליח ממה שזה? התשובה היא שאנחנו יותר מדי מפנים אנשים לתעסוקה נתמכת למי שיש לו את היכולת. גם את הרצון, גם את היכולת. לאלה שאין את היכולת, אנחנו מפנים אותם לשירותים אחרים. ואומרים, אולי אחר כך הם יגיעו לתעסוקה נתמכת. בסך הכל, מספר אנשים שמשתמשים בשירות של תעסוקה נתמכת לא גדל בשנים האחרונות, זה בערך 2,000 ומשהו אנשים. בארץ. בארץ. לכן, לסטטיסטיקות האלה, אין לזה הרבה משמעות, מכיוון שאם אנחנו אומרים, יש 80,000 אנשים שמוגדרים כאנשים שסובלים ממוגבלות פסיכיאטרית חמורה, אני מניח שיש לפחות 40% מתוכם שמעוניין לעבוד בשוק הפרטי. 40% מ-80, איזה 36,000 אנשים, ואנחנו מדברים על 2,000 איש שמשתמשים בשירות הזה. לכן זה מה שיוצר... אני חושב הנתונים מבלבלים, בתוך ה-2,000 האלה יש גם הרבה מאוד, אני לא יודע את המספר המדויק, שהם אנשים שעובדים מתחת לשכר מינימום, שכר מינימום מותר. וכשאתה מנסה להכניס אנשים רק לשכר מינימום ומעלה, מן הסתם אתה תתקשה יותר. או שהם לא מקבלים שכר מינימום מותאם, הם מקבלים שכר מינימום ומעלה, אבל אם היה מישהו אחר עושה את התפקיד הזה באותה עמדה, הוא היה מקבל יותר, שזה גם יש לך את זה. אבל העיקרון הוא, העיקרון שיש שם, לעומת מה שיש שם הם מפנים יותר, גם אם הם מעריכים שהאנשים לא יכולים. נכון. ולכן יש להם שיעור יותר קטן בהצלחה. אבל יש להם יותר אנשים בתעסוקה. יש פה מלכודת מסוימת. הרבה, עדיין, הרבה אנשים, לא דווקא בשיקום, גם בתחום בלעוד, הם לא מאמינים שאנשים יכולים לעבוד. אבל גם ההתמקצעות של העובדים שעובדים בתחום הזה היא לפחות ממה שאני זוכרת מהסדנה הזאת, כי הייתה סדנה ארוכה, היא מאוד גבוהה. זאת אומרת, העובדי השמה, כשהם עושים את התהליך הזה של החיפוש עבודה עם המתמודד, אז כל המיומנויות שאמורות להיות להם, שגם אני מצפה שיהיו אותם פה, אבל אין לי שום גושפנקה לדרוש את הדבר הזה פה. מהעובד השמה. אוקיי? מבחינת המקצועיות שלו, מבחינת המיומנות שהוא מביא לתפקיד, אחד כלים מקצועיים שהוא יכול להשתמש בנושא של הכנה לרעיון ובנייה של קורות חיים,
ויש תוכניות, לפני כמה שנים הייתה פה סוזן נגור, כשדיברה על הנושא הזה של העבודה הקוגניטיבית, שתוך כדי חיפוש עבודה, אז לפעמים גם עושים עבודה קוגניטיבית ומוכשרת. יש פה כל מיני מיומנויות וכישורים, כאילו זה מקצוע עובד הסמה, זה לא איזה עבודה על הדרך, כאילו, כמו שמדריך זה פה כזה, זה מקצוע שלא, זה נקראים לזה בתחום, אין להם כישורים מתאימים והם גורמים לקלקולים. אני רוצה להגיד משהו. אין הגדרה לאנשי המקצוע האלה, זאת אומרת, בפידליטי של התעסוקה הנצמחת, לא, משרד הבריאות לא הגדיר, את יודעת, א', ב', הכל פרוט, זאת אומרת, אז יש כאלה שלוקחים דווקא עובדים סוציאליים, ויש כאלה שאומרים, עובדי השמה לא יכולים להיות עובדים סוציאליים, ואני מכיר כאלה שאומרים, אני לא רוצה שהם יבואו להתחיל לטפל לי כאן. אני לוקח את כולם חוץ מעובדים סוציאליים, כאילו, והוא מוצא איזה נישה של חבר'ה אחרים או משהו כזה. זה מאוד מאוד פרוץ, ואני כבר אתן, אבל שוב, מבחינתי הדברים שהיו הכי חזקים שראיתי בכל הדבר הזה, דבר ראשון זה השיתוף פעולה, כמו שאתם אמרתם, שהוא פשוט מדהים וחסר מאוד אצלנו. אז נכון שאצלנו זה לא מובנה באותה צורה, שאותו שירות נותן רצף של שירותים, אלא כל שירות נותן איזה משהו אחר, אבל גם בתוך המערך הזה שאנחנו בנויים גם עכשיו, ברגע שנצליח להגיע לשיתוף פעולה יותר טוב, אין ספק שזה יקדם את הכל כמה צעדים קדימה. דבר שני, משהו שמאוד בלט זה יציבות של שירותים. גם השירות הזה שראיתי בלוס אנג'לס וגם השירותים אחרים, זאת אומרת, אפרופו מה שבני אמר על תחלופה מאוד גבוהה של עובדים, יש שם שירותים חזקים ויציבים, ואתה רואה אנשי, עובדי השמה שעובדים שם 8 שנים ו-10 שנים והוא 7 שנים, ופה בארץ אני פגשתי פעם אחת מישהו שעבד 8 שנים בתעסוקה נתמכת. לא פגשתי מישהו שעבר את הזה, ושם זה די דבר שבשגרה, זה מקצוע לחיים, הוא עובד השמה, יש בו איזה משהו בהרבה יותר יציב. השקיפות שלפי דעתי מאוד מאוד חסרה, זאת אומרת כאן הולכים על פי נחמד יותר, נחמד נשמע טוב, שמעתי מחמאות שהוא דווקא מצא עבודה מהר או לא, וזה לא בהכרח הדבר הנכון. והבנייה של תהליך, שיש לנו עוד הרבה מה ללמוד, בכל הקטע אני מדבר על התעסוקה, זה תחום, זה פרוץ, זה מאוד פרוץ. אני עובד בדרך מסוימת, ארגון אחר עובד בדרך אחרת, וכולם אני בטוח מתכוונים לדרך הנכונה, אבל אין פה אפילו איזה כמה עוגנים. אני לא מדבר על הבנייה ברמה האמריקאית שיוצאים קיטים לכל דבר, אבל כמה עוגנים מרכזיים שהם אבני דרך מרכזיות, שהם האלף בית של התעסוקה הנתמכת, שמהם ודאי אפשר, את יודעת, יש מרחב ימינה ושמאלה שכל אחד ימצא את המקום שלו, אבל עדיין יש כמה עוגנים מרכזיים. זה אני חושב עוד דבר שחסר. אני רוצה, המציאות הזאת שאתה מתאר, שמקבלים כל מי שרוצה ובעצם זורקים למים ויאללה, תתחיל לשחות, היא מחייבת איזושהי התנהלות מסוימת מול כאילו העולם, כי זה ברור שחלק מהלמידה של בן אדם בתהליך כזה היא מחוסר הצלחות. זאת אומרת, את המיומנויות אולי של כל מיני דברים בדרך, הוא לרכוש מזה שהיה מקום אחד שבו פיתרו אותו אחרי שבוע, היה מקום אחר שהוא אפילו לא עבר רעיון, כאילו כל מיני שלבים של אי הצלחות בדרך. ואני שואלת איפה זה פוגש את, כאילו, את עולם השוק החופשי, את המעסיקים. אני חייב להגיד לך מהניסיון האישי שלי. הם צריכים להבין שאין לנו, כאילו לנו כמלווים, כאילו אין אחריות מלאה על הדברים. דבר ראשון, מהניסיון האישי שלי, בשירות אצלנו, דבר ראשון, 80% מהחבר'ה לא חושפים את ההתמודדות שלהם כלפי המעסיק. בוחרים לא לחשוף את זה, זאת אומרת, אני, חבר'ה עובדים, אין לי מושג אפילו איך נראה החנות, או מה, אני רק שומע את כל השמות האלה ואת כל הדברים. כולם עובדים בשכר מינימום ומעלה, אין אחד שעובד בפחות משכר מינימום ומעלה. רגע, אז אתה אומר, האינטראקציה מול מעסיקים בעצם... האינטראקציה שלו, האינטראקציה שלו, לא, לי אין שום אינטראקציה כמעט מול מעסיק. אני רק שיעור על הצורת להם, אוקיי. אני מדבר על השירות שלי, לא כולם עובדים ככה, ודאי. אבל הם לא התייחסו אליו? לא, הוא כן דיבר על החשיפה, הוא אמר שזה המקום של הבחור, הבחורה עצמם, לבוא ולהגיד. האם הוא רוצה חשיפה? הוא לא רוצה חשיפה. ברגע שהוא מעוניין בחשיפה, אז ודאי שעובד ההשמה בא למקום העבודה ומלווה ובקשר עם המעסיק, אבל ברגע שהוא לא רוצה, אז הוא זז הצידה ונפגשים במשרד. יש סטטיסטיקות כמה אנשים עובדים בשוק הפתוח ולא משתמשים בשירותי תעסוקה נתמכת? אני לא מכיר. אתה מכיר? הסטטיסטיקות שיש לנו זה שבנסה בערך 20% מהאנשים עובדי
בשוק העבודה. 80% בכלל לא עובדים. ומתוך ה-20, כמה עובדים בתעשייה? התחום הזה הוא לא תחום, למרות הרבה מאמצים וכו', הוא לא תחום מאוד מוצלח. והסיבות שהוא לא מוצלח, זה לא שאנשים לא רוצים לעבוד או לא יכולים לעבוד, אלא שלא נעשה הרבה פיתוח של כל הנושא של התאמות, של סטיגמה, של הרבה נושאים מהסוג הזה, של לנתק תמרוץ למעסיקים להשיג ודברים מהסוג הזה. במובן הזה, אבל אני כאילו לוקחת את זה קצת לתחום אחר, אבל יש איזושהי רמה מסוימת של השקה ביניהם. המצב אני חושב די, כאילו, די דומה גם בתחום של ההשתלבות של נשים בהשכלה. זאת אומרת, גם הנושא של השכלה שהוא הבנה ואיזשהו כן מפתח לאיזשהו יכולת שלך להתקדם בחיים ולהשיג עבודה וטובה ויותר זה, גם בתחום של השכלה יש הרבה מאוד אנשים שלא מצליחים לצלוח את ה... ושם גם ההצעה מחוצה. זה קשור לפער הזה הנורא שיש, ההתקדמות שיש לנו בהחלמה. בסופה של ההחלמה, האימון שאנשים יכולים להשתפר ולהתקדם, ובין השילוב הקהילתי. וזה לא רק בארץ, זה בכל העולם. הפער הזה, אנחנו לא מצליחים לצמצם אותו, כך שרוב האנשים עם מוגבלות פסיכיאטרית, הם חיים בהדרה חברתית, לא רק בתחום של התעסוקה, בהרבה תחומים אחרים. ועל זה אנחנו צריכים מאוד לחשוב, כי כדי שההחלמה לא תישאר ברמה של סיסמה, אלא שאנשים שברגע שהם הגיעו לעמדה שהם רוצים לשנות משהו בחיים שלהם, הם יוכלו לעשות את זה ולהשתלב בתוך החברה. זה אתגר מאוד מאוד. זה מחבר ליום יום אחרי שנה שעברה שיש עם איסק, מעבור נושא של הסטיגמה, שאז שנבדק, מעסיק יקבל אדם עם בעיות נפשיות, לפני אדם שיצא מהכלא עם רקע עברייני וכו', הוא יעדיף את הבן אדם עם הרקע עברייני. אבל יש שיטות איך להתגבר, והבעיה שעדיין האוכלוסייה שלנו לא בעדיפות מאוד גבוהה בתחום הזה, ושאנחנו עדיין צריכים ללמוד איך בעצם לצאת מהבועה משל עצמנו. כי להיכנס לתחום העבודה או לקהילה, זה גם להכניס את הקהילה בתוך העשייה שלנו ולצאת מה... אנחנו יותר מדי בתוך הבועה של עצמנו. אני רוצה להגיד משהו בהקשר של מה שאת אמרת קודם, לגבי העניין הזה של אנשים שעובדים בתעסוקה נתמכת, כאילו בחוויה, בחוויה שלי, בעבודה שלי, כאילו דווקא בחלק של סל שיקום, קודם כל, בהקשר הזה שבאמת מפעלים מוגנים לכל מיני דברים כאלה, אני אישית לא רואה איפה למפעל מוגן או למועדון תעסוקתי או מה שזה לא יהיה, יש איזשהו משהו שנקדם את הבן אדם לקראת תעסוקה נתמכת. הרבה מאוד אנשים שקיבלו אישור, מה שנקרא, בוועדות לתעסוקה נתמכת, בלי שום צורך להוכיח שום דבר, הצליחו באותה מילה, כמו שאנשים שהיו מפעל מוגן, לפעמים תקועים שם 4-5 שנים, ולא יותר, ואז... לפעמים דווקא ההפך, אנשים שתקועים מפעל מוגן, הוא יותר קשה להם. אבל לפעמים גם יש את הלכת מהשוט עד השני. בסדר, אבל כאילו אני לא רואה בתכלס, באמת איזה הבדל ברמה כזאת שצריך להגיד, צריך מפעל מוגן. אישית אני הייתי נפגשת, היה לי פעם לפני, לא משנה, 10 שנים בערך, היה לי חדר בתוך מפעל מוגן. ושם הייתי אמורה לפגוש את האנשים, ואף פעם לא הייתי, זאת אומרת, אני אישית לא הייתי מוכנה לפגוש אותם לצורך עניין של תעסוקה שמה, כי זה התחיל אותי ש... כן, תקעו שם. כאילו זה אפילו היה ברמת איפה לפגוש אותה, עמד כדי כך, כאילו מפעל מוגן נראה לי לא ממש... כן, אבל אני לא מבטיח מפעל מוגן, אני דיברתי על עובדי השמה. כן, ועובדי השמה, נכון, סתם גלשתי. עובדי השמה, כאילו, גם מההיכרות שלי עם עובדי השמה בשטח, המיומנות הכי נדרשת, כאילו, שעובדת, זה זה שמסוגלים באיזה עצמות לנפות את כל הגורמים מסביב, מה שנקרא, ויש הרבה לחצים והרבה גומרים שאומרים ש, ולעשות פוקוס על הבן אדם ולראות באמת מה הוא צריך, אז כאילו נוצר קשר ממש ממש טוב, ואז יש ברוב המקרים
הצלחה לא ב-100% במובן הזה של לקבל בן אדם. נכון, זה המצב טוב שעובד ההשמה שם לב. ואין הרבה כאלה, אני מסכימה איתך, אבל יש כמה דוגמאות של אנשים מדהים. נכון, יש מצוינים. מדהימות במקרה הזה, שפשוט יש להם את המיומנות הזאת לעשות את זה וזה הכל. ולא זורקים ולא מעבירים את התיק של אותו בן אדם לתחת השורה כי לא מצאו ועוד חודש ועוד חודש ולא מדברים איתו. יש טובים, ללא ספק שיש טובים, אבל יש כאלה שמקלקלים. לא, אבל זה לא... את דיברת על זה... אבל זה נכון לא רק בתעסוקה נכנסת. לא, ברור, זה נכון לא רק בתעסוקה נכנסת. הייתה קבוצה של הדרכה, זאת אומרת שעשיתי פעם עם דינה, לא משנה, הפסקנו את ה... אני לא מושג למה, כאילו של תעסוקה נתמכת, של עובדים של תעסוקה נתמכת, כדי קצת להעצים את הנושא הזה, ו... והעובדים, כאילו מבחינתם לפחות, לא ממש הבינו מה אנחנו רוצות מהחיים שלהם, במובן הזה שהם, למשל, כאילו בסטנדרטים האלה שאתה מדבר על לקבל כל אדם שרוצה, או למצוא עבודה כמה שיותר מהר, שזה בערך מה שכאילו הבאנו אליהם, הם כעסו כי אמרו, רגע, סליחה, אם זה מה שאני עושה, איפה אני כאדם מקצועי? אני צריך לעשות אבחון, אני צריך לראות אם הוא מתאים, אני צריך לעבור את השלבים האלה והאלה והאלה. אוקיי, כאילו השאלה אם זה עוד איש מקצוע שעכשיו צריך לעשות גם עוד אבחון ועוד הערכה ועוד זה, זו שאלה לגבי התהליכים של מה זה איש תעסוקה נתמכת. זו שאלה גם שאלה גדולה. אוקיי, אני רוצה לקחת את השאלות רגע. אני רוצה לסדר, רציתי, כי אני חושב שמה שמאץ אמר, זה נכון שבארצות הברית, אבל שאני ראיתי בשבע, יש שם תחום שלם שהוא שילוב קהילתי, שהוא שם הרבה דגש, אני חושב שפה יש משהו, נגיד במה שאת אמרת, שהאנשים שהרבה שנים במערכת הם בעצם מפתחים, לא יודע להגיד איזה תלות, במשאבים המקצועיים כאילו. ושם יש דיבור עצום על איך עוברים לשימוש במשאבים הקהילתיים הרגילים, זאת אומרת, וגם ה-natural resources במשאבים הטבעיים, זאת אומרת, ממש ההתמחות הזאת של לדעת לעשות, זאת אומרת, אדם מקבל, אבל באיזשהו שלב צריך להעביר אותו למשאבים טבעיים, וגם המומחיות הזאת, נגיד, של ה-benefits, זאת אומרת, הרבה פעמים עובדי הסמה, נגיד עכשיו, החוק להרון, גם שם יש מיליון, הבן אדם, זאת אומרת, אם בן אדם אומר, אוקיי, אני רוצה, אבל עכשיו בגלל החוק הזה אני לא אלך לעבוד, ומישהו שהוא מומחה בבנפיץ, והוא יודע לסנגר על הבן אדם, והוא יודע להפעיל את הדברים, כל המיומנות הזאת זה מיומנות שאנחנו כמעט לא רואים שעוסקים בה בארץ. אוקיי, אז לפני שנעבור לשאלות, אני רוצה להגיד, זה קודם כל, היה לנו חשוב לארגן את היום הזה, את החצי יום הזה. הנושא הזה של האם החשיבות של הקשרים עם הבינלאומיים בתחום של השיקום, האם מה זה עושה לתחום, ובוא נהניתי מהדיווחים וגם מהדיונים, אני רק רציתי להגיד שבצורה מסוימת, למרות שהתפתח בארץ הרבה דברים מאוד מקוריים ומאוד, מה שנקרא, שהם קשורים למקום הספציפי, לתרבות, להזדמנויות שהיו כאן, אז הייתה השפעה מאוד גדולה למה שקורה בעולם. דרך אגב, לא רק בארצות הברית. לא דיברנו הרבה כי הכנס ביוספה היה בבוסטון, אבל יש גם השפעות אחרות. וזה לאורך הרבה שנים. מעט מאוד אנשים יודעים את זה, אבל הרבה אנשים במערכת נמצאים בקשר עם גורמים בינלאומיים שבהרבה נדיבות עוזרים לנו ומוכנים לעזור לנו, ולאורך זמן. אני רק רוצה להגיד שאפילו רק השבוע מתקיימים לפחות שלושה פרויקטים שהם שיתוף פעולה בין הארץ ובין החוץ לארץ, כמו שהבוקר פה הייתה הכשרה של ה-readiness בשיתוף פעולה עם בוסטון, אותו בוסטון שהייתם בו. יש התערבות שנקרא readiness to rehabilitation, ויש הכשרה שנמשך כבר כמה חודשים, וההכשרה הזאת היא הציום לפני הטמעה של ההיבחרות בארץ בעזרה של הצוות של בוסטון.
שזה דוגמה אחת. ביום חמישי, גם פה, תבוא את פרופסור שולה רמון מאנגליה ותיפגש עם אנשי המטה במשרד הבריאות בשיקום בנושא של פרסונל בג'טס, של תקציבים אישיים, לקראת... לא, זה מתפתח בכל מיני מקומות, ושולה שלאורך הרבה שנים נמצאת איתנו בקשר, והיא באה לפה, כל תמיד כשהיא באה לפה אז היא עוזרת לנו, ואנחנו גם היינו אצלה, אז היא תבוא לפה והתפגש עם צוות, הולך להיות ועדה, ועד שמתחיל לחשוב על הנושא הזה של פרסונל בג'ט, על האפשרות של לשלב את זה, ושולה תספר לנו על הניסיון באנגליה, באנגליה יש ניסיון רב. יש את גם את הנושא של הנושא השלישי שהיה ברח לי את ה-readiness, את ה-personal budgets, ויש לא משנה, יש עוד פרויקט. השפעה של תרופות פסיכיאטריות על הזיכרון, על חוץ. לא, לא. לא, הוא בדיוק שכח את שלו. זה לא מחובר עם אנשים מחוץ. גם האוט קאונס מחובר, זה לאורך הרבה שנים. יש... הפרויקט שלנו. אם גם הסוקרי איכות קשור, היה הרבה אינטראקציה. הרבה פרויקטים פה מתבססים על ידע שלמדנו מבחוץ, אנחנו עושים איזשהו ניסיון להתאים אותו לכאן, את הפט, למשל, שסיגל מובילה אותו דבר, הוא לא נולד פה, הוא נולד במקומות האחרים, אנחנו עושים איזשהו התערבות היום בבנייה של לחקות שמתאימות לארץ, התמרה שלהם. זאת אומרת, יש המון דברים שמעידים על איזשהו קשר שעם השנים הצלחנו ליצור עם הרבה אנשים מכל מיני מקומות, וזה מאוד חשוב לדעת על זה ולטפח את זה. מה שראינו פה, זה הזכיר לי את ההתלהבויות שלי כש... בשנות ה-90 התחלתי לצאת מהמדינה הגדולה, הקטנה. ששחררו אותך מבית חולים. אבל אנחנו עוד פעם, הנושא של ההחלמה היא דבר שמובן מאליו כרגע. אבל היא לא הייתה מובנת מאליו בשנות ה-90. אני זוכר תמיד כשאני הייתי בכנס בבוסטון ונפגשתי לראשונה וכבר ראיתי את מה שראיתם. על האימפקט האדיר של ה-peer support בתוך השירותים וגם הנושא של החלמה והייתי חוזר לפה ולא ידעתי אפילו איך להסביר את זה, איך לדבר על זה. זאת אומרת, היה פער כזה גדול, הקלטת של פטריסיה דיגן שהפכה להיות קלטת כל כך להיט, אז היא שברה 3 שנים במגירה לפני שהעזה להוציא את זה וכולי. זאת אומרת, אבל הייתה, נבנתה עם הרבה דמויות בעולם איזושהי החלפה של רעיונות ושל דברים. הם גם מאוד מאוד מעריכים מה שאנחנו עושים פה, והם גם לומדים דברים מכאן. העולם הוא מאוד גדול והוא מאוד שונה, ואנחנו צריכים להבין שיש את הנושא של השיקום ואת הנושא של אפילו לעשייה של בריאות נפש, אבל זה פועל תמיד בקונטקסט מאוד שונה ממדינה למדינה. והמדיניות בבריאות הנפש היא מאוד משפיעה על הפרקטיקה. בהרצאה של דנה ויקי, למשל, כל הנושא של התיאום ועל איך לבנות מערכות יותר אינטגרטיביות מאוד קשור למדיניות. העובדה שאצלנו יש משרד הבריאות ויש את הרווחה ויש את והטיפול ואת השיקום, הכל כל כך
מפוזר, אין עבודה ברמה של השלטון המקומי. כשהם נוסעים ונפגשים, אז רואים שכל ה... יכול להיות שהרבה דברים ממה שאנחנו עושים, אם זה הייתה בקונטקסט טיפה אחר, זה היה נותן איזו תנופה הרבה יותר חזקה. וזה לא תמיד הבעיה של הפרקטיקה או של דברים מהסוג הזה, זה הרבה פעמים המדיניות וההסתכלות של החברה כלפי מה שאנחנו עושים. זה גם קורה, אנחנו חושבים מכשירים גם אנשים לעסוק במדיניות ולא רק בפרקטיקה. כי ברגע שזה חלק ממשהו שאתה מגדיר כבתור התפקיד שלך, אז אתה גם... לא, אבל יש שם הכשרות מיוחדות לאנשים שעושים מדיניות. בגלל שאתה מבין שיש מישהו שזה צריך... שזה התפקיד של המאבקים, למשל במה שאתה הצגת על ההסמכה, אז יש פוליטיקה לא קטנה, יש מאבקים בין מקצועות, יש סקטוריאליות. אנחנו צריכים לחשוב איך, וזה הרבה פעמים מקומי, זה לפעמים במקומות האחרים זה קיים אותו דבר, אבל איך לפתח הסמכה בלי לאיים על המקצוע הזה או המקצוע הזה? אבל המדינה בכלל, המדינה לא מעוניינת בפיתוח של פרופסיות חדשות, היא לא צריכה עוד ועדי עובדים ועוד התאגדויות ועוד גילדות שיקומו וישבטו מתישהו. פרופסיות זה לא בכלל מה דורכים. לא, לא זה ככה, אבל אתה יודע. אבל אני כן רוצה להגיד, אני חושבת שעוד פעם, המקום הזה שאתה... נוסע, ואני חושבת שזה גם עניין של פרספקטיבה של זמן. כי אני חושבת שאם אתה נוסע פעם ב-200 שנה, זה לא דבר או מחשף. כי כשאתה חוזר משם, לא יודעת, יש איזו הרגשת אופוריה כזאת מדהימה שאתה מחשף לדברים וזה, וצריך גם נורא, כאילו לא לעשות דבלואציה למה שקורה פה, ולא להאדיר בעוצמות בלתי ניתנות לשליטה את מה שקורה שם, לא שם הכל ורוד, ולא פה הכל שחור, וכאילו לדעת, איך להוציא את זה להוציא. נסעתי כמה פעמים, כל פעם באתי בתחושה שאנחנו במצב על הפנים, כל פעם שאני חוזרת, האמת, אנחנו במקום טוב באמצע. כל פעם אחת אף פעם זה של הסינון, ושל לקחת את המידע, וזה גם צריך את הזד הזה שזה... כאילו, אני חושבת שאם היינו עושים את היום הזה, נניח, ביולי, כלומר, כאילו, אני חושבת שהזמן גם, לא, באמת, הזמן עושה פה משהו לפרספקטיבה, לדברים של חנחנים, זה ממש משמעות. ואני חושבת שאנשים שהייתי בוויליפן, שמציגים את זה, עושים איזה שימות, ומדברים רק את הדברים החיובים, גם להם יש מיליון קשיים שהם לא מדברים עליהם. הנה, למשל, אחד הדברים שאני שאלנו אותם, זה הנושא הזה של איך... איזה סוג אנשים, איך השמות של אנשים מתגלגלים למשרד הבריאות, זאת אומרת, אנשים איכשהו השם מגיע. אז שם הנושא הזה של אשפוז, זה מה? זאת אומרת, אם היית מאושפז, הסיכוי שלך להגיע לשירותי שיקום בשלבים מוקדמים, הוא נורא נורא נמוך, אתה נדחק, כאילו האנשים שהם באשפוז הם כאילו יותר קריטיים לתהליך. ודווקא מבחינה הזאת אני חושבת, עוד פעם, לא שאנחנו פה איזה זה, אבל כאילו, פה יש לך פחות את האופציה, זה לא איזה תנאי, אף אחד לא אומר שאתה חייב, אבל בתוך ה-18 אלף אנשים שמשתמשים בשירותי שיקום, רובם הם אנשים שעברו אשפוזים, ואלה שלא עברו אשפוזים הם עוד לא הגיעו לשיקום, וזה מראה על ההתקף של הסל. אבל יש לך יותר את האופציה, שם זה כאילו אתה הסיכוי שלך להגיע לזה. אני מצאתי את הפרויקט השלישי, הפרויקט השלישי שהוא יושב לידי, זה... יפה, הכל קורא לי הפרויקט שלו. לא, זה לא פרויקט שלי, זה הפרויקט שלה. איליל חזרה לפני שבוע, נכון? מפרויקט שצריך להיות מאוד מרתק, ש... זה יום עיון אחר. אבל זה גם קיים... אני חושב שזו שאלה גם למה אנחנו בפורום כזה מצומצם. זה גם קיים כי בגלל הקשרים ובגלל ה... אבל איליל תספר לנו את זה... בהמשך ובפרטים, אבל היא הצטרפה למשלחת של המדינה, לארבע אנשים שנסעו, גם לבוסטון. אוניברסיטת בוסטון. אוניברסיטת בוסטון, לפרויקט שנקרא Global Leadership Institute in Psychiatric Rehabilitation, והיא נפגשה עם משלחות של 8 מדינות. 6 מדינות. כדי להתחיל ליצור איזשהו רשת בינלאומי לדיונים ולקשרים וכו' וכו'. אז זה גם פרויקט מעניין שאנחנו,
שם בפנים, ואנחנו טוב באמצע שמתי כמה פעמים. כן, בהחלט טוב באמצע. זה לא טוב, אנחנו לא רוצים להיות באמצע, אנחנו רוצים להוביל את העולם. לא, אתה תמיד חושב עליי לשאוף, כאילו. מה אמר לאלון ישראל? באמת עם הקרוב, אבל איזה שיש לי... יום. ודרך אגב, גם שם היינו הכי הרבה, כל המדינות שם. שם שלנו עכשיו, גם עכשיו, גם עושה הכי הרבה רעש. האמת, לגמרי עשינו הכי הרבה רעש. מי שמכיר את עמוס, הוא לא יכול לשתוק כל הזמן שלו. ולמה היית גיא? אז רוצים להעצור משלחת מהמוקד שלה. יוספואה בעצמה, עוד יום לפני שהגענו, הוציאה מייל לכל אלה שאני לא יודע, נרשמו או whatever, שיש משלחות, ומישראל באים 10 אנשים. זה זה, עוד לפני שאנחנו באנו בכלל. אם אתם לא יודעים, גיא מועמד להחליף את ביטר שהוא... מה הוא אפי גינת? טוב, זו בדיחה שלנו. תודה רבה. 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 תודה רבה.